אז אני גל, אני תושבת נחל עוז, אני אימא של בארי ונגב, שבני 4 ו2.5. אני נשואה ואני מפונה לקיבוץ משמר העמק שקיבל אותנו. באמת אין לי מילים. אני אשתדל להחזיק את עצמי. הכל בסדר וקחי את הזמן שלך. אז אני אציג בעצם את אלו החיים, שזה גם ביטוי שנכנס לאחרונה למציאות שלנו, ואני אתן לכם תמונה מאתמול בלילה, שנגב קמה בלילה וצעקה שהיא רוצה הביתה. עכשיו, יש לנו בית, משמר העמק הוא הבית שלנו. אני אראה לכם את התמונה של איפה שאנחנו ישנים, אני לא חושבת שאפשר להאשים אותה למה היא מתקשה להבין למה זה לא בית. דיברת על חינוך עולם שלישי, אז אנחנו גם גרים במגורים של עולם שלישי. אנחנו חיים, אני חושבת שחשוב לראות איך יהודים במדינת ישראל חיים. זה על אמת. ככה אנחנו חיים כבר חודשיים, אני כבר הבאתי תחושת זמן. כמעט חודשיים. 4 נפשות, אני בהיריון, שבוע 20, אני ישנה על הרצפה עם מזרון. ככה אנחנו חיים. לא ברור לי התקציב הזה. קצת תמונות של הבוקר, אנחנו מקפלים את המזרון. אירוע נוסף, אגב, שקרה בלילה, זה שהיא קמה והיא נפלה מהמיטה. כי היא ישנה במיטה שלא מותאמת לילדה בת 2.5. וזה לא משהו שהוא חד פעמי.